ตัวฮีเวททีวีดึงก็เกต่อลอยตายלשתות מים, ווטר. לשתות, חם. אם למישהו אין מים, אני אתן לשתות. טוב, חברות וחברים, בואו תתקבצו קצת לכאן, אני לא יכול שתשמעו אותי שם וגם כאן, זה קצת קשה. אני רוצה שהיום נטייל בעכו העתיקה. אז שימו לב, עכו העתיקה שלנו מאוד מאוד מיוחדת. יש לנו בצד אחד ים, בצד ההוא יש ים. יש לנו גם בצד הזה ים, בדרום. בצד הזה גם ים. וגם פה יש ים, מזרח. זאת אומרת שזה חצי אי. לא אי, אי זה הכל ים מסביב. חצי אי יש חיבור ליבשה. חיבור אחד מקום ליבשה. והחיבור הזה זה כאן. החומה הזאת שאתם רואים, החומה היפה באחורינו, זה החיבור שלנו ליבשה. בגלל זה עכו בתקופות שהיו פעם מאוד מאוד קשה לבוא ולכבוש אותה. אי אפשר רק לבוא עם סוסים, עם כל מיני תותחים, דברים כאלו לכבוש, כי זה בעיה. יש צד אחד, אני שומר עליו טוב, ואי אפשר לבוא ולכבוש את עכו. מאוד מאוד קשה. ובגלל זה בעבר קשה היה לכבוש את עכו. מאוד קשה. עכשיו אתם תושבי עכו, חלקכם, אני רוצה להראות לכם את הסמל של עכו. זה הסמל של עכו? מי פה גר בעכו? כולם גרים בעכו. כולם. זה הסמל של עכו? זה היה פעם. היה פעם הסמל של עכו. כן. היה פעם ספינה, נמל, תמרים. יש תמרים? איפה יש תמרים? בכניסה על יד המלון, מלון חוף התמרים, כי היו שם פעם הרבה תמרים. וזה סימן של תעשייה. המון תעשייה. איפה רמי לוי, מי שמכיר? המון מפעלים של תעשייה, זה מה שהיה פעם. והיום קצת עשו את הסמל חדש, מאוד חדש. ותראו, כבר זה נראה קצת אחרת. יותר יפה קצת. אבל, לא יודע, קצת תמרים השאירו פה. ים, כחול. ושכחו קצת את התעשייה, לא צריכים תעשייה היום. יש הייטק, דברים, כל מיני שטויות כאלו. אז לא נורא. אז זה הסמל של עכו פעם. ואני רוצה קצת לדבר על החומות האלו, פה מסביב. אז חומות האלו באמת שמרו על העיר הזאת. הם שמרו על העיר ואי אפשר היה להגיע ולכבוש אותה. אבל יש גם סימן, שימו לב מה שיש פה על המדרכה. מי שראה בתוך עכו, יש בכל מיני רחובות את הסימן הזה על המדרכה. מישהו ראה את זה? יש את זה על יד תחנת רכבת, יש את זה על יד בית המשפט. זה סימן לאקוודוקט, לאמת מים, שפעם הביאה מים לפה לעכו. את המים הכניסו לבניין הזה פה לידינו, שם ריחה גדולה של מים, ואחר כך ממשיכים עם המים לתוך עכו העתיקה בפנים. עכשיו תראו, פה באו ובנו על הדברים של העתיקות, באו ובנו על זה בניין יפה. אבל את כל העתיקות השאירו כאן, אפשר לבוא ולראות כאן, בתוך הבניין הזה של אכסניית הנוער. זה כמו מלון כזה, יש פה איך היו עוברים המים. אפשר לבוא לפה לראות במראה פה, בחלון פה, ובואו תסתכלו ואנחנו אחרי זה נמשיך לטייל. יש פה אמת מים ממש בפנים, בתוך אכסניית הנוער. מים. ini luna di sungai Israel dam ki putelaya chu tui lampi dingana si mau nala tui ti dan pipe lo la ya chu
tuy lùn nữa đang ăn sim đàn nói chứ cùng xóm cùng giặc hạt val chỉ tai cái dầu cái gì cùng sang hạt val chỉ tai חברים, אנחנו רוצים להמשיך. Israel gam independent ada live achu cho ai bi kam du kum pi da ne 1557 kata lao hạt mìnhขอดเศร้าหัวดาผ้าขอดเศร้าหัวดาห้าตัวเจนทวีมุสุสุanak kalsu nakal tau siu kumjan khang achu lam pian nei tai kumjan khang adinga kan pi anaman nau hi che yan thôi ובתוך החומה, האם החומה מאוד גדולה, בתוך החומה יש גם מחסן. bangkar di depo na bangkar tu lang ay kemuma thalho di depo na ne ba galamu le de gal mi hong thile de nga ko mu thile de nga ko abolo hin kena kena so nga he bongari ona kallo ja en la ti ho ana tha je Kamay parta istri de आज akam lai ta था चलता मैनू है पाए पाए כן. לא, אבל עם זה, ווינדוס. חלונות. אנחנו כמעט לחצבה.
לא סירה, אונייה. אונייה, הכל לא, אין מים עליך. הכל מים למטה. אתם מפחדים להירטב. טוב, שימו לב, אני חוזר על המפה של עכו, אמרנו שיש לנו את כל הזה ים, ויש צד אחד רק עם חומה. וזה השער היחיד בחומה. אבל שימו לב, מי שבא לשער הזה, יש לו בעיה מאוד מאוד רצינית. כי אם אני בא מפה, אני צריך לקחת לכאן, נכון? ופה עומדים חיילים, תסתכלו למעלה. עומדים חיילים, נכון? ואני נכנס לתוך השער, וגם שם למעלה, בתוך השער עומדים חיילים. והשער גם דלתות של ברזל. הדלתות של הברזל. זאת אומרת שאם אני רוצה לשרוף את השער, היה פעם עץ וברזל. אני רוצה לשרוף, עדיין יש לי דלת של ברזל, זה בעיה. בעיה מאוד מאוד רצינית. גם פה עומדים למעלה, ואי אפשר ככה להיכנס לעיר. עוד משהו, תראו בתוך השער, יש שם קורה מאוד מאוד גדולה. זה בשביל שאם מישהו עושה בעיות בעיר, גונב, פעם היו, לא צריך משפט. תולים אותו בשער ואף אחד יותר לא גונב. ככה היו עושים פעם. השער הזה, בעבר, בימי החשמונאים, מגיעים לכאן יונתן החשמונאי. יונתן החשמונאי זה אח של יהודה המכבי. הוא בא לכאן ומנסה להילחם ולהיכנס בגלל זה בלפות. הספינה שאתם תשוטו עליה זה שם בצד הגדולה. בסדר? זאתי הספינה. ואני רוצה לשאול, מישהו מכיר את זה? איזה רב זה? מה? על מי מדובר פה? רב נחמן. ברסלב. יפה, הרב נחמן מברסלב. אז חברים, לא רק אתם הייתם בעכו, גם רבי נחמן מברסלב בא לכאן לעכו, אני לא יודע אם זה מכיר את זה אפילו. הרבי נחמן מברסלב בא לכאן לעכו, הוא בא לפה כשיש את אותו שליט הזה, אל-ג'זר, והוא מגיע לארץ ישראל. קודם כל הוא מגיע לנמל יפו, שזה הנמל המתחרה של עכו. הוא מגיע לנמל יפו ויש